וגם כן עכשיו אתה מצטט אותי, ואני מצטט, מייקל ג'קסון אנס ילד יהודי בן 14 בשנות ה-80, סוף ציטוט, ואתה מגיב ואתה אומר, ואני מצטט, אני מצטער חיים, אבל מה שאתה כותב כאן זה שטויות ברוטב. המקרה הראשון שבו ג'קסון הואשם היה ב-1993 על ידי אביו של ילד בשם ג'ורדי צ'נדלר, סוף ציטוט. נדב, אתה צודק, טעיתי בתאריך, אני לא טעיתי בעובדות, העובדות נכונות, אבל אמרתי שזה היה בשנות ה-80, אתה צודק, זה היה בשנות ה-90. אתה צודק, תיקנת אותי ואני מודה לך, אתה צודק, אני טעיתי. כאן אני באמת טעיתי. ועכשיו, נדב כותב, ואני מצטט, הכבוד שאתה מדבר עליו, זה כמו שמישהו מתחיל עם החברה של ינקלה, אז הוא בעצם פוגע ליינקלה בכבוד, ויינקלה צריך עכשיו לקחת סכין ולדקור אותו, כי אחרת החבר'ה בשכונה עוד עלולים לחשוב חס וחלילה שיינקלה הוא בחור בלי כבוד עצמי, לזה אתה מתכוון? סוף ציטוט. למה אני אמרתי? על מה זה? אני דיברתי על כבוד עצמי ועל כבוד יהודי. נדב אמר לי כבוד עצמי וכבוד לאומי, כבוד עצמי לא מדבר אליי. כבוד לאומי לא מדבר אליי. ונדב אפילו השווה כבוד יהודי שרוצה כבוד לאומי, הוא השווה את זה לנאצים. הוא אמר גם הנאצים רוצים כבוד לאומי. איזו השוואה, זאת אומרת, פטריוט ישראלי, עם ההשוואה שלך, זאת אומרת שפטריוט ישראלי הוא כמו פטריוט נאצי שתמך בהיטלר, אין הבדל. פטריוט זה פטריוט, שניהם פטריוטים. אוי, איזה עיוות בהיגיון נדב. להבדיל שוב, להבדיל באלף אלפי הבדלות. כמובן שאני לא מדבר על כבוד כזה. אני מדבר על כבוד של עם ישראל. יהודי שלא אכפת לו על כבוד של העם שלו. יהודי כזה, זה יהודי בלי כבוד עצמי. זה יהודי בלי כבוד לאומי. כבוד של יהודי. מה זאת אומרת כבוד של יהודי? כבוד של יהודי זאת אומרת שאם מנסים להשפיל את העם שלך, זה כן אכפת לך. זה כן חשוב לך. כי זה חשוב לך כי זה חילול השם, ואתה רוצה קידוש השם. אתה רוצה שהעם ידע מה הגורל של עם ישראל. לא העם, שכל העולם ידע את זה. אתה רוצה שעם ישראל יהיה גאה ביהדותם. כי אם לא נהיה גאים להיות יהודים, נהיה מתביישים, וזה יגרום להתבוללות ושנאה עצמית. וזה גם יגרום לאנטישמים לחשוב שאנו מטרה קלה, והם ירמסו אותנו. זהו הלקח של ההיסטוריה. אנו צודקים והם לא צודקים. אנו צודקים והגרמנים הנאצים שרצחו אותנו לא צודקים. אנו צודקים והערבים שרוצים להשמיד אותנו לא צודקים. אנו צודקים ואומות העולם שכל הזמן מגנים את מדינת ישראל הקטנטונת שרק מבקשת לשרוד. אנו צודקים והם לא צודקים. לדעת זה, לומר את זה בגאווה, זהו כבוד יהודי. אתה משווה את הפושע עם הקורבן. אתה משווה את הנאצי הרוצח עם הפליט הניצול השואה שמבקש להגן או להתגונן, להגן על עצמו או להתגונן. בסדר, עכשיו נדב כותב ואני מצטט,
והשחורים כמו כל הרשעים תמיד שונאים חלשים ופחדנים. זה ציטוט שלי שנדב מצטט. ונדב מגיב ואומר, חיים, גם אתה שונא חלשים ופחדנים. האם אתה רשע? סוף ציטוט. קודם כל, אם תרשו לי, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. נדב, אני לא שונא חלשים ופחדנים. מה פתאום? אמנם אני מטיף נגד חולשה ונגד פחדנות, כי אני רוצה עם חזק ועם גאה. כי עם כזה יכול לשרוד ועם כזה יכול להצליח, כי אני אוהב את העם שלנו. אבל אני לא שונא חלשים ופחדנים, למרות שלפעמים חולשה ופחדנות מובילות. לפעמים התכונות הללו מובילות לרשעות. רשעות זה משהו אחר, רשעות אני כן שונא. אבל אני לא שונא חלשים ופחדנים. זקנים הם חלשים, אני שונא אותם. אתה חושב שאני שונא זקנים או ילדים? כמובן שלא, אני אוהב אנשים, זה לא משנה אם הם חלשים או חזקים. מה פתאום? אפילו אם אין למישהו אומץ לב. הרבה פעמים בהיסטוריה שלנו, העם שלנו לא התנהג באומץ לב. אתה חושב שלא אהבתי את היהודים, אפילו אם הם לא הבינו שצריך להיות אמיצים? אתה חושב שאני לא אוהב את 6 מיליון יהודים, השם יקום דמם, שנרצחו בשואה? הרבה מהם לא היו כל כך אמיצים כמו שאני הייתי רוצה, אבל הם האחים שלנו, הייתי עושה את הכל, הייתי נותן את החיים שלי עבורם. אני לא שונא אותם. אני הייתי מציע להם להיות חזקים, להתכונן, כי הייתי רוצה להציל אותם. אבל אני לא שונא אותם, חס וחלילה. חס וחלילה. אתה לא מבין אותי, חביבי. אוקיי, עכשיו נדב כותב, ואני מצטט, ואתה לא יכול, עוד זה ציטוט משלי שנדב מצטט אותי עכשיו, ציטוט, ואתה לא יכול לרכוש כבוד מאחרים אם אתה לא מכבד את עצמך ואת עמך. סוף ציטוט, זה הציטוט שלי. ונדב מגיב, ואני מצטט, אז הנה השחורים מכבדים את עצמם ואת עמם, ובכל זאת אתה אינך רוכש להם כבוד. למה? גם הערבים מכבדים את עצמם ואת עמם. האם יש בך כבוד כלפיהם? האם אתה מעריך את הערבים בזכות זה שהם נלחמים בנו ללא סנטימנטים והם לא מוותרים בגלל הכבוד הלאומי שלהם? אז חיים, למעשה הערבים מתנהגים בדיוק כמו שאתה רוצה שאנחנו נתנהג. אך מה בדיוק הטענות שלך, אז מה בדיוק הטענות שלך כלפיהם? סוף ציטוט. נדב, כבוד רק ראוי אם זה למטרה טובה. הישרדות עם ישראל זוהי מטרה קדושה. הישרדות אנשים עם רחמנות, עם אהבה, כמו שיש ליהודים. היהודים זה עם עם אהבה, עם רחמנות. אנשים נפלאים. הישרדותם, טובתם, זה עניין קדוש. מגיע להם כבוד, והם חייבים לכבד את עצמם. כי הצדק דורש שנכבד אותם, ושנכבד את עצמנו. כי אם נכבד את עצמנו, נכבד גם את הצדק.
נכבד גם את המוסר, כי המוסר והצדק איתנו, נגד אלה שרוצים לרצוח אותנו, נגד אלה שרוצים להשמיד אותנו. אם לא נכבד את עצמנו, זאת אומרת שאנחנו סובלים אי צדק, ואנחנו מוכנים לראות אי צדק לנצח חס וחלילה. הכבוד כביכול של הערבים ושל השחורים מבוסס על יסוד מרושע, על יסוד של אכזריות, על יסוד של נאציות, של השמדת עם אחר, של קינה ושנאה. היסוד הזה, זה לא משנה כמה כבוד עצמי יש להם. היסוד הזה זה יסוד מקולקל, מרושע ורע. אז הכבוד הזה לא משמעותי.